כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, המצב של עם ישראל היום הוא לא פשוט בכלל. שנה וחצי של ממשלת שמד, ממשלה שרוצה לעקור כל דבר שבקדושה, לעקור כל דבר שבקדושה. זה מתחיל מהכשרות, זה ממשיך לחופות, וזה ממשיך. אין משהו אחד ששייך לתורה שהם לא ניסו ולא ניסו ולא ינסו, חלילה הם יעלו עוד פעם לעקור אותו. ואנחנו לא מבינים כי בנפשנו הדבר. הם יעשו הכל. אתם יודעים, תשמע, אנחנו נפנה לבג"ץ. בג"ץ. אתם שמעתם פעם בחיים שלכם דבר כזה, רבותיי? ראש ממשלת מעבר חותם הסכם על גז, חותם הסכם עם מדינה בשבוע לפני בחירות, הוא חותם ביום חמישי על הסכם הכי עזוי שיכול להיות בעולם, הכי מסוכן למדינה שלנו, ושואלים את בג"ץ, אומרים, לא, זה בסדר. תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. בדין גבוה לצדק. אתם יודעים, קוראים לו גבוה לצדק? הצדק שם כל כך גבוה שאף אחד לא מוצא אותו. הוא כל כך גבוה שאף אחד לא מבין. זה בגדי המלך החדשים. המלך הרום. שקרנים. אלה שיושבים למעלה ראשונה במלכות, רבותיי, שרייך בוגדים. משקרים. ועושים מה שהם רוצים ככל העולה על רוחם. פוגעים בשכבות החלשות, פוגעים בעניים. 53 מיליארד שקל לערבים יש להם. כסף לבתי חולים אין. כסף לחיילים אין. אין לכלום. לערבים? סלאם עליכום, יא מחמוד עבאס. מחמוד הבוס, לא עבאס. הוא בממשלה אמר את דברו. אם הוא היה רק מזיז את הראש, מה הוא אומר הוא מקבל? למה אם לא אין ממשלה? ואם אין ממשלה, אני לא אהיה ראש ממשלה. איך אני לא ראש ממשלה? יש לי 50 מיליון להשקיע בבית. אתה חייב לגמור את זה. אז בנט גמר את הבית, הגיע השני שצריך להשקיע בדברים אחרים, להראות עכשיו את עצמו. הוא רוצה שינוי. חייבים שינוי, אחים שלי. חייבים שינוי. שינוי שהוא יעוף מפה. שינוי גדול צריך במדינה, רבותיי. שהטיפשים האלה יעופו לנו מהחיים. שהאנשים האלה ששונאים אותנו, שונאים את עצמם, שונאים את התורה, שונאים כל מה שקשור לעם ישראל בתורת ישראל. ליברמן אמר שיקחו אותנו במריצות ויזרקו אותנו למזבלה. אני רוצה לראות גבר שיגיד דבר כזה על ערבים. כל המדינה פה תהיה מחר על...